1 5 6 7. תרגיל פסנתר 5 6 7. קרוס 1 ימין לימין 5 לדאבל ספין 1 5 6 7. אופן 1 7 ו 1 5 6 7 לבייסיק 5 6 7. מסיימים בחומוס, בנים עוקפים 1 5 6 7 לקרוס 5 6 7. צד שני 5 6 7. תרגיל פסנתר 5 6 7. קרוס דאבל 5 6 7. 1 5 6 7 לאופן 5 6 7. 1 5 6 7 לבייסיק לחומוס 5 6 7. 1 5 6 7 בניופים 5 6 7 לקרוס 5 6 7.